كان كتب بين باب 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 نشمت حي نخل ماذا نفش حياة جوف تميت ميت تخف تميت لا ככה צריך להבין אבל ככה כתוב, אתה צודק. אני עכשיו מחזיק ביד שלי ילד קטן בן שנה ואתה בדיוק נכנס ובדיוק הוא ראה אותך ואומר אפה, דוד. אז אתה אומר איזה חמוד, איך הוא יודע שאני דוד? אמרתי, הוא לא אומר שאתה דוד, הוא ביקש ממני לשתות, אבא לשתות. אתה אומר, מה פתאום? אני שמעתי שהוא אמר אפה, דוד. אתה צודק, אבל אם אני אתן לו 10 דודים כמוך, הוא ימות בצמא, הוא צמא. עכשיו, מי מבין יותר מה הילד אמר? אתה שמעת דוד כמו שאני שמעתי, אבל מי מבין מה הוא אמר? שאלתי, מי מבין? לא, זהו זה. מי מבין? מי מבין? מי מבין? מי מבין? שמעתי, מי מבין אבל? האבא או הדוד? מי מבין? לא רוצה לעזוב. מי מבין? אתה מתחמק. לא באנו לפיכות. על פי הרבה, לאדם אין נשמה. זה לא מוזכר בתנ"ך כולו. כן, אז מה זה נשמת חיים? מה זה נשמת חיים? שמעתי. מה זה נשמת חיים? נשמת חיים, אוויר. שמעתי. גמרנו? הוא היה נפש. גמרנו? שמענו. עכשיו אני אגיד לך מה זה. ויצר השם אלוקים את האדם עפר מן האדמה ויפח באפיו נשמת חיים ויהי האדם לנפש חיה. אומר התרגום לרוח ממללה. נפש חיה זה רוח ממללה, כוח הדיבור ניתן באדם מה שלא ניתן בבהמות, זה נקרא נפש חיה. הנשמה מחולקת לכמה חלקים, נפש, רוח, נשמה, חיה, יחידה. זה נמצא באדם בלבד. נפש זה דבר רוחני בדרגה הנמוכה ביותר. אז אני אגיד לך, מי שנעקרת משורשה נקראת מתה. בשביל זה אתה צריך ללמוד קצת יותר מרמה של כיתה א' שקוראים פסוקים לפי הבנה פשטית. התורה נדרשת בארבע דרכים. פשט, רמז, דרש, סוד. והתורה הזו נמסרה בהר סיני והיא ובאוריה. הועיל משה באר את התורה והתורה צריכה באור. מי שלא למד לא מבין. בפיזיקה ובכימיה יש מושגים שמנוסחים באותיות לטיניות. A פלוס B שווה C. אז אתה אומר A פלוס B שווה C, אבל A זה מגדיר משהו, B מגדיר משהו, בתוצאה מגדירה משהו. אתה אומר לא, כתוב A פלוס B שווה C. אבל אלה שעוסקים בתחום הזה מבינים שזה רק הגדרות מקוצרות. אצלנו ביהדות, בלי מסורת, אי אפשר להבין את הלשון העברית גם. לכן צריך הקדמות לכל דבר. אתה צריך לדעת שמה שאתה טוען זה טענה שאפשר לטעון על כל תחום שהוא ולהבין מה שרוצים. לתורה יש מסורה שנמסרה במשך 3,300 שנה. ולא יבוא בן אדם אחרי 3,300 שנה ויגיד לכולם, חבר'ה, תהיו רציניים. מה, אתם לא מבינים מה כתוב פה? פה כתוב מה שאני אומר. זאת אומרת, משה רבנו לא הבין, יהושע לא הבין, כל הנביאים לא הבינו, התנאים הקדושים בכלל על הפנים לא יודעים כלום, הרמב״ם בכלל דילג על הפסוק, רש"י לא עבר את הבגרות, וכן הלאה עד עכשיו. תודה רבה לך שהגעת הערב להציל את היהדות משגיונות. אתה באת ללמוד או ללמד? לא באתי לחינם.
באתי לבינה, אני יודע שמה שאתה מלמד הוא לא רק מן התורה, אלא מיתר הספרים. ולא תוכל לענות ולהשיב לי מהתנ"ך, מה כתוב בתנ"ך. מאה. מפני שהתנ"ך אומר שנפש יכולה למות, כי נפש היא בסך הכל דם. לא תאכל את הדם, כי הדם הוא הנפש. כן. נפש כל בשר כמוהי. גם זה אני אסביר לך. גם זה אסביר לך. תגיד לי איפה מוזכר בתנ"ך שלאדם יש נשמה. אמרתי לך פסוק מפורש ואתה רוצה להסביר אותו אחר. איפה מוזכר בתנ"ך שלאדם יש נשמה? ויפח מעפר נשמת חיים. איפה כתוב בתנ"ך כולו שלאדם יש נשמה שהולכת לגן עדן או לגיהנום בשמיים? גמר. בסדר. זה מוזכר בתנ"ך. זהו. תענה לי על זה. גמר. אומר הקדוש ברוך הוא, נשמות אני עשיתי. מה אתה עושה עם פסוק כזה? נשמות זה בני אדם. נשמות זה בני אדם. נשמות יכולות למות. נשמה, אם רוצים נשימה. נפש, דם. נשמות יכול להיות בני אדם. איך נשמה זה בן אדם? כתוב בתורה בן אדם. בן אדם. כתוב בתורה בן אדם. למה צריך לכתוב גם נשמה? נשמות זה הדברים שנושמים, הם גם בני אדם. שנושמים. בספר יהושע כתוב שיהושע הרג את הנשמות, לפי חרב לא נותר בהם שרים. מאה. זה לא היה רוחות, זה היה פיזי. הבנתי, טוב. הבנתי. טוב, ברוך השם. עכשיו אני אסביר לך דבר אחד. כי הדם הוא הנפש, משכן הנפש הוא בדם. זאת אומרת, אני עונה לך מהתנ"ך. תגיד לי בתנ"ך, יש מצווה להניח תפילין? לא. לא. זאת אומרת, כולם סתם מניחים תפילין. יש מצווה לעשות ברית? שואל אותך שאלה. יש מצווה לעשות ברית מילה? כן. איפה כתוב? כתוב. תגיד לי איפה כתוב? בשמונת ימים, תימול לך כל זכר? כן. מה למול? יפה אמרת. מה למול? תענה, מה למול? יש מצווה שכתב משה ולא פרק. שמעתי את זה, תגיד, התנ"ך שאמרתי מול, מה למול? יש מצוות בתורה ש... שמעתי, ענה. וזה עבר מדור לדור בעל פה. שואל, לפי התנ"ך, מה למול בהבנתך? לפי התנ"ך כתוב רק למול. מה למול? כתב אורלתו. איזה אורלה? אנחנו יודעים את האורלה. לא יודעים, אתה יודע, אני לא. כתוב עורלת לבבכם, לא ראיתי בברית מילה מוציאים את הלב ועושים את העורלה של הלב. אתה לא ענית לי, אתה, אני לא יודע, עכשיו אתה יודע, עכשיו אני שואל, מה ללמוד? אתה ענית לי על השאלה הקודמת ואתה מעביר אותי לדבר אחר. עורלת לבבכם. לא ענית על השאלה. עורלת לבבכם. לא ענית על השאלה ש... כי הדם הוא הנפש. אתה מעביר אותי. תחליט. לא. הפסוק אומר רק מה שכתוב, או שיש מעבר לכתוב. שמעתי. קודם כל אני מוכיח לך שמה שאתה אומר זה בלי הבנה יסודית של כיתה א'. עכשיו לכן אני שאלתי לך את השאלות להוכיח לך שמדבריך ברית מילה כל מי שעושה ואתה מבין מה מלין. לא כתוב בתנ"ך כזה דבר, ואתה אף על פי כן עושה ברית מילה. למה? בגלל שאמרת שהייתה מסורת שהעבירו. למה מסורת בברית מילה טוב, ומסורת בהבנת הפסוק נשמות לא טוב, ולמה ביום כיפור כן טוב, ובזה לא טוב? כן. למרות שלא עניתי על השאלה הקודמת. נכון. אי אפשר לענות. לך אי אפשר לענות. כי המצווה של ברית מילה מוזכרת בתנ"ך. האמונה... מה זה למור העולם? האמונה בגרדת בגנום בשמיים, אין לה... שמעתי. גמרת? תענה לי על השאלה הקודמת. רק זה גמרת? סיימת. פירושו של דבר, של מעשה אתה מבין, שאין לך הבנה בפסוקים שבתורה. מאה אחוז, אני אענה תכף להצעת, אנחנו נגיע. עכשיו, לפי מה שאנחנו אומרים, אנחנו צריכים להבין דבר אחד. אם התורה אומרת שאדם מורכב מגוף ומנשמה, אז אם כן, אומר הזוהר הקדוש, ויפח באפיו נשמת חיים, אומר הזוהר הקדוש, מן דנפח מדילי נפח. מי שנופח, מתוכו הוא נופח. אם אני לוקח בלון ונופח בו,
נופח, מה יש בפנים? חלק שיצא ממני נמצא בפנים. אם השם נפח בי נשמת חיים, פירושו של דבר שיש בי חלק גבוה ממעל. פירושו חלק אלוקי, נצחי, רוחני. כמו שהוא רוחני נצחי, אף החלק הזה שנמצא בי נצחי והוא רוחני. החלק הזה נמצא בתוך העפר הזה שגובל ועתיד להתפורר מעפר באת ועפר תשוב. והרוח אל האלוקים אשר נתנה. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא מפריד בין הדבקים האלה, שני הכוחות האלה פועלים באדם.